עייפים, רעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. זה לוקח אותי לחיילים, זה לוקח אותי לחטופים, זה לוקח אותי למשפחה שלי שהיו בקיבוץ בארי, בזוועות שקרו להם ב7 באוקטובר. אבל עדיין אחרי המשפט הזה יש משפט אחר שהוא מאוד חשוב. אנו ניפגש בתום דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אז באמת השיר הזה קיבל משמעות הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר מפחידה, וגם הרבה יותר מלאת תקווה במקביל. המשפחה של בן זוגי תום היא משפחה שהקימה את בארי, ובאמת ב7 באוקטובר, כבר ב6:30 בבוקר, התחילו התכתבויות איתם דרך הוואטסאפ, שהם מבקשים שיצילו אותם, שהם קוראים לעזרה. לאט לאט איבדנו קשר עם חלק מהם, לצערי איבדנו 5 מהם ביום של הזוועות של 7 באוקטובר. נלקחו להם החיים, הסיפורים והטראומות הם מאוד מאוד קשים, אבל אני חייבת להגיד שאני לומדת מהם כל יום. אתה יודע, אני גדלתי בבית פרסי, הדרמה היא מפלט חיינו, כאילו ככל שאתה יותר דרמטי, אז אתה יותר חי, אתה יותר נושם, אתה יותר בועט. והם במקום שכבר אין בו חיים, גם איבדו את היקירים שלהם, וגם משהו בהם מת לנצח, הם בשכול, במין אצילות נפש, שהיא מחבקת, היא מחזקת, היא מכילה, היא לא בועטת. היא להפך, היא אוספת את כל הכוכבים אליה לאט לאט, ומגדלת אותם מחדש, ואני ממש רואה איך הם מגדלים את המערכות יחסים ביניהם מחדש. הקהלים שלי בחו"ל הם לא פרסים ולא יהודים. זה אנשים שאוהבים מוזיקה, שבאים לפסטיבלים, שבאים לווניוז באירופה ומתעניינים במוזיקה הגלובלית, נקרא לזה ככה. כשיש מעטים פרסים בקהל, אני יודעת שהם באו וממרחק, וזה מרגש אותי בטירוף. כמה שידעתי שהאיראנים הם צמאים להכיר אותנו הישראלים, ואוהבים את ישראל ורוצים שלום, ורוצים כבר להגיע ולבקר ולטייל פה, לא האמנתי כשפרצה המלחמה עד כדי כמה. והם מספרים שהם מרגישים שבפעם הראשונה יש הזדהות הרבה יותר גדולה עם ישראל, כי בעצם אנחנו שותפים לאותו אויב שהוא האסלאם הקיצוני. חזרתי לפני 1.5 חודש מלונדון, הייתי בהפגנה מאוד גדולה, והזמינו אותי לשיר באירוע של משפחות החטופים, אימהות יהודיות משכונה בלונדון, ואימהות איראניות לא יהודיות. ובהפגנה, שזה היה הלילה הראשון שהגענו והיינו בלונדון, ראיתי מאות דגלי איראן וישראל מוצמדים אחד לשני ומתנופפים באוויר. זה היה מחזה, אני זוכרת שהרמתי את הראש, וראיתי מלא דגלים של איראן וישראל, כאילו אמרתי, וואי, איזה מטורף. אז אני לא חולמת, זה קיים, והם מחכים לשלום, מצפים לשלום, הם אפילו תולים בנו תקוות שאנחנו נפתח להם את השער לחופש. מישהו דואג לי שם למעלה, בא והדליק כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכה,
אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. מישהו דואג לי שם למעלה, בא ואסף כמה כוכבים, השיב אותה לאט לאט. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום